פרק ג' הוא נכנס שוב לבית הכנסת, היה שם איש שידו יבשה. והם התבוננו בישוע לראות אם ירפא אותו בשבת, כדי שיוכלו להאשים אותו. אמר אל האיש אשר ידו יבשה, עמוד באמצע. פנה אליהם ושאל, האם מותר להטיב בשבת או לעשות רעה? להציל נפש או להרוג? אך הם שתקו. הביט בהם כה וכה בזעם, ברוב עצב על קשי לבבם, ואמר לאיש, הושט את היד. הוא הושיט אותה, וידו שווה לאיתנה. יצאו הפרושים ומיד תקסו עליו עצה עם חסידי בית הורדוס, כיצד להכחיד אותו. ישוע הלך משם עם תלמידיו אל שפת הים, והמון רב מן הגליל הלכו אחריו. גם מיהודה, מירושלים, מאדום, מעבר הירדן ומסביבות צור וצידון באו אליו, המון רב, כי שמעו את כל אשר עשה. הוא אמר לתלמידיו שיכינו לו סירה פן ילחצהו ההמון, כי ריפא רבים, ולכן נדחקו אליו כל החולים כדי לגעת בו. והרוחות הטמאות כראותן אותו נפלו לפניו וצעקו, אתה הוא בן האלוהים. אך הוא גהר בהן בחוזקה שלא תגלנה מיהו. ישוע עלה להר וקרא לאנשים שרצה בהם. הם באו אליו, והוא קבע 12 איש שיהיו איתו, שישלח אותם לבשר, ושתהיה להם סמכות לגרש את השדים. הוא מינה את 12, שמעון, אשר לו הוא נתן את השם קיפה, יעקב בן זבדי, ויוחנן אחי יעקב, אשר להם נתן את השם בני רגש, שפירושו בני רעם, אנדרי, פיליפוס, ברטלמי, מתי, תומה, יעקב בן חלפי, תדאי, שמעון הקנאי, ויהודה איש קריות, אשר גם הסגיר אותו. הם באו הביתה, ושוב התאסף המון העם, עד כי לא יכלו אפילו לאכול את ארוחתם. שמעו זאת קרוביו, ויצאו לתפוס אותו, כי אמרו, יצא מדעתו. והסופרים אשר ירדו מירושלים אמרו, בעל זבול בו, ובעזרת שר השדים הוא מגרש את השדים. קרא אותם אליו ודיבר עליהם במשלים. איך יכול השטן לגרש את השטן? אם ממלכה מפולגת בתוך עצמה, אותה ממלכה אינה יכולה לעמוד. ובית אם מפולג הוא בתוך עצמו, לא יוכל לעמוד הבית ההוא. ואם השטן יתקומם נגד עצמו ויתפלג, כי אז אינו יכול לעמוד והגיע אל קיצו. לא יוכל איש להיכנס לביתו של גיבור ולבוז את כליו אם לא יכפות תחילה את הגיבור. אחר כך יבוז את ביתו. אמן אומר אני לכם, כל החטאים יסלחו לבני האדם, וכן גם כל הגידופים אשר יגדפו. אך המגדף את רוח הקודש, אין לו סליחה לעולם, כי השם הוא בחטא עולם. זאת מפני שאמרו, רוח טמאה בו. אמו ואחיו באו, הם עמדו בחוץ ושלחו לקרוא לו. אותה שעה ישבו סביבו המון עם, והם אמרו לו, הנה אמך ואחיך ואחיותיך בחוץ, הם מבקשים אותך. ענה ואמר להם, מי הם אמי ואחי? הוא הביט כה וכה אל היושבים סביבו במעגל ואמר, הנה אמי ואחי, כל העושה את רצון אלוהים, הוא אחי ואחותי ואמי.